אתי, חג לשמח וזה פורח היום יום הולדת. מזל טוב! הולדת, חגיגה נחמדת, מה נעים ומה נחמד, לא נולדנו ביום אחד, רק ביום הולדת, רק ביום הולדת. דורכת עליי! איזה עוגה מושקעת? את עושה הפוך? זה בעלי שיחיה. איציק, איזה עוגה מושקעת? לא, אבל היא חלבית. נו, את עושה הפוך? כן, מוכנים? מוכנים. 3, 4, אני מצלם תמיד. שנרד עושה עוד 10 קילו. נו? זה להסתדר לבד. מזל טוב. אתי, תוציא גם את הלמטה של הבסיס. אם את אוכלת בעוגה? שמה. מה לא? בואו תגידי איתם ביסלאם. נויה, יש לך עוד נר, אנחנו עושים את זה על פרחית עם קוטל. את רוצה להביא לי?